שלום לכם. איזה כיף שאתם כאן איתי באולפן אקדמיה ברשת. קוראים לי נועה, והיום נדבר על שפת גוף. מה זה שפת גוף? איזה תנועות מומלץ לעשות? ואיך נשדר לאחרים שאנחנו בטוחים בעצמנו? גם נעשה ביחד כמה תרגילים. אני אשמח אם תוכלו כבר להצטייד בדף ועט. תכף תגלו בשביל מה הם. אז בואו נצא לדרך. פתיח ומתחילים. נעים מאוד. אני נועה לזארי, אני אימא לשניים ומרצה לשפת גוף ול-NLP, מייסדת המרכז לשפת גוף, מרכז שמעביר הרצאות וקורסים בשפת גוף בכל הארץ. על מה נדבר היום? דבר ראשון, מה זה שפת גוף? דבר שני, מהי שפת גוף של ילדים מקובלים? דבר שלישי, מהם מה שלושת הכללים שיעזרו לכם לתקשר עם כל אחד בכל מקום. כמו שכבר הזכרתי, אנחנו גם נתרגל חלק מהעצות שנלמד, אז כדאי שתכינו דף ועיפרון. בואו נתחיל. אז שפת גוף היא מסרים בלתי מילוליים, שמועברים באופן לא מודע ולא רצוני. מה זאת אומרת? תחשבו על זה. הפה שלנו מדבר. לפני שאנחנו מדברים, אנחנו חושבים מה להגיד. אני בטוחה שלכל אחד מכם הייתה שיחה חשובה שהוא תכנן בראש טוב-טוב, מה טוב. הוא הולך להגיד. אולי להורים או לחברים, אבל את שפת הגוף שלנו אנחנו לא מתכננים, אנחנו לא מודעים לזה, אנחנו לא נשים לב לזה. אנחנו לא אומרים לעצמנו, טוב, אני אשב ככה או אחרת, אני אגרד או אזוז, אנחנו לא מודעים לזה, לא שמים לב. למשל, אני יכולה לספר לכם, כשהייתי ילדה, היה לי מלא חברים. מוזר, נכון? היד שלי אומרת קצת, והפה שלי אומר מלא. בגלל זה, כל כך כל כך חשוב לדבר נכון עם הגוף שלנו, כדי שהגוף שלנו ישדר את מה שהפה שלנו אומר. נתחיל בבוחן קטן. נספר לכם על מחקר שנערך בארצות הברית. החוקרים הלכו לבית הספר ועשו תצפיות על הילדים. בחנו את הכיתות השונות ואת הילדים, אך רצו להבין מה המאפיינים של ילדים מקובלים. זאת אומרת, מה דומה אצל הילדים שבולטים לחיוב בכיתה? האם תהיה להם שפת גוף דומה? האם הם יעשו את אותן התנועות? אז היום, אני אשתף אתכם בשלושה מאפיינים שהם מצאו במחקר. מה אתם אומרים? נעשה בוחן קטן. קחו דף ועט. ענו יחד איתי? שאלה ראשונה. ילדים מקובלים א' מחייכים יותר, או ב' מחייכים פחות. תחשבו על זה רגע, נסו אולי להיזכר בדוגמאות שאתם מכירים. שאלה שנייה, האם ילדים מקובלים א' אומרים שלום, או ב' מתעלמים? מה אתם אומרים? ושאלה שלישית, האם ילדים מקובלים א' מדברים יותר, או ב' מקשיבים יותר? שאלות קשות. קחו רגע לחשוב על זה, יותר מדברים או יותר מקשיבים? אז יש לי גם את התשובות בשבילכם. בואו נגלה אותן יחד. התשובה לשאלה הראשונה היא א', ילדים בולטים מחייכים יותר. התשובה לשאלה השנייה היא גם א', ילדים בולטים אומרים יותר שלום. התשובה לשאלה השלישית היא ב', ילדים מקובלים מקשיבים יותר. מפתיע? אז למה זה קורה? בזכות עקרון המראה. מה שהעיקרון הזה אומר לנו זה איך שאני אתנהג לאחרים, ככה יתנהגו אליי בחזרה, ממש כמו מראה. אם אני אסתכל על המראה ואני אחייך, יחזור אליי חיוך? אם אני אגיד שלום לכולם, גם לי יגידו. עקרון המראה הוא עיקרון מאוד חשוב, עם כל אחד, ההורים, החברים, המורים. חשוב שנשדר את היחס שאנחנו היינו רוצים לקבל. אם נשדר יחס חיובי, זה מה שנקבל. במחקר ראו איך הילדים המקובלים התייחסו לאחרים בצורה טובה. הקשיבו, אמרו שלום, חייכו. ולכן הם גם מקובלים בחברה, כי הם מקבלים את אותו היחס בחזרה. יכול להיות שיש עוד דברים שהופכים אותם למקובלים, כמו יופי או מכשיר חדש. מה שבטוח זה שיש לעקרון המראה השפעה גדולה מאוד על הקשר שלנו עם הסביבה. כי לא משנה כמה מישהו יפה, או יש לו משהו ייחודי. אם הוא בן אדם לא נעים, שמתנהג לאחרים בצורה מגעילה, אנחנו לא נוכל להיות איתו יותר מדי. הוא לא יהיה בולט לחיוב, הוא לא יהיה מקובל. אז תזכרו, איך שאנחנו רוצים שיתנהגו אלינו, ככה נתנהג לאחרים. אתם תראו איך על ידי שינוי בגישה שלכם, איך שאתם מתנהגים לסביבה, היא תשתנה בחזרה אליכם. אני מזהירה מראש, זה ייקח זמן, כי אולי אנשים לא יבינו את השינוי. אז אם למשל, אתם רגילים כל היום להיות עצבניים, בבית או בבית הספר, אני בטוחה שגם הרבה פעמים כועסים עליכם. ברגע שתחליטו להיות טובים יותר, לאחר ולעצמכם, פחות לכעוס, יותר לכבד, יותר לעזור, אתם תראו מיד תוצאות. עכשיו אני רוצה לתת לכם שלושה כללים לשפת גוף נכונה. שילמדו אתכם על עצמכם ועל אחרים. לאורך כל הכללים נדבר על שני המישורים. המישור הראשון הוא המישור שלכם. זאת אומרת, מה נכון שאתם תעשו עם הגוף שלכם. המישור השני הוא על האחר. איך להבין אותו טוב יותר. נתחיל בכלל הראשון. קשר עין נשמע ברור, נכון? אם אנחנו מדברים עם מישהו והוא משפיל מבט, זה לא נעים. ישר נחשוב שהוא מתבייש או עם חוסר ביטחון, או שהוא לא מסתכל לנו בעיניים כי הוא עסוק. זה מאוד לא נעים. אותי באופן אישי זה מעליב. בואו נעשה יחד תרגיל קצר. תתחלקו לזוגות, אתם ומי שיושב או יושבת הכי קרוב אליכם בכיתה. תסתכלו אחד לשני בעיניים בלי לדבר במשך שתי דקות. לא ללחץ. אתם לא אמורים לעשות שום דבר, רק להסתכל בעיניים. בשקט אבל. מוכנים? בואו נתחיל. איך היה לכם? אז אני בטוחה שתחושות כמו מבוכה ואי-נעימות עלו לכם. למה זה קורה? כי כשמישהו מסתכל לנו בעיניים, זה לא נעים. באיזשהו שלב, זה מרגיש כאילו הוא ממש רואה לתוך תוכנו. העיניים שלנו זה מקום מאוד אינטימי. זה מקום מאוד אישי. לא סתם נאמר, העיניים הם החלון לנשמה. ואנחנו יכולים לקחת את הכוח הזה, שיש למבט בעיניים, ולהתחיל להסתכל לאנשים יותר. זה יגרום להם להקשיב יותר, להרגיש מחויבים יותר, כמובן לא יותר מדי זמן, כדי שלא תהיה תחושת אי נוחות. זה תרגיל שהוא מאוד מקרב. אני ממליצה לעשות את זה גם עם ההורים. אני יכולה להבטיח לכם, אחרי שהם מסתכלים אחד לשני בעיניים, ככה אתם תרגישו הרבה יותר מחוברים. אני יכולה לספר לכם שחברי כנסת, למשל, בזמן שהם נואמים, ברגע שיש משפט, שחשוב להם להדגיש אותו, ברגע הזה הם מסתכלים לקהל בעיניים. הסיבה שהם עושים את זה היא כדי שהמילים שלהם יקבלו משמעות הרבה יותר חזקה. כי אמרנו, כשאנחנו מסתכלים בעיניים, המשמעות של המילים נהיית הרבה יותר חזקה. היום, יש לנו נטייה לעשות שיחות חשובות בוואטסאפ או בטלפון הנייד. זה בעצם משהו וירטואלי, לא אמיתי. קשר קורה כשהעיניים נפגשות. שם יש מפגש של הבנה. שם יש מפגש אמיתי. ואם אנחנו רוצים לשתף ברגשות שלנו, להתחבר באמת, זה יקרה רק במפגש, ולא דרך המקלדת. אתם יודעים מה התמונה המפורסמת בעולם? המונאליזה. אתם יודעים למה? יש הרבה ציורים של בנות אצולה של אותה תקופה. מה שכל כך מיוחד במונליזה, זה שבכל מקום שאנחנו נמצאים, יש לנו תחושה כאילו היא מסתכלת עלינו. זה מה שנקרא אפקט המונאליזה. התחושה הזאת היא כל כך מיוחדת, ולכן זה אחד מיצירות האומנות המוצלחות בעולם. דבר שני, יש לנו נטייה להסתכל במסך כל היום. כמה לא נעים זה שמישהו מדבר איתנו ואנחנו מסתכלים על המסך. איפה שהעיניים שלנו נמצאות, שם נמצאת תשומת הלב שלנו. כשאנחנו מדברים עם מישהו, הדבר הכי בסיסי לעשות זה להניח את המכשיר הנייד בצד ולהסתכל עליו. גם מהצד השני, ברגע שאנחנו מדברים עם מישהו והוא בטלפון, זה לא נעים, זה מרגיש מזלזל. תגידו לו, אני מבין שאתה עסוק, נדבר אחר כך, לא נעים לי לדבר איתך כשאתה בטלפון. לכולם, גם להורים, תסבירו את הרגשות שלכם. אני בטוחה שהם יעריכו אתכם. ברגע שתעשו את זה, בכבוד כמובן. אמרנו שני דברים על העיניים. דבר ראשון, להסתכל בעיניים זה עוצמתי. ניקח את הכוח הזה, כדי שיבינו אותנו יותר ויקשיבו לנו יותר. שיחות חשובות, נשתדל לעשות פנים מול פנים. דבר שני, אם מישהו מדבר איתנו, נסביר לנו, חשוב לנו שהוא יהיה מרוכז בנו. אין מה להיפגע מזה, פשוט להסביר ולשתף בתחושות שלנו. הכלל השני, גוף פתוח. לא ככה, לא ככה, לא ככה. גוף פתוח. בגדול, שהחזה והבטן לא יהיו מוסתרים. זה משדר סגירות ומייצר חומה בינינו לבין הסובבים אותנו. גם פיזית כמו חומה וגם רגשית. זה גורם לנו לריחוק. יש הרבה אנשים שזה הרגל בשבילם לסגור <אח> את הגוף. איך תדעו אם אתם כאלה? תנסו רגע לעמוד, לעמוד. שחררו את הידיים. אני סופרת עד עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. הגענו יחד לעשר. אני רוצה שתנסו לחשוב מה קרה לכם בזמן הזה. האם ניסיתם להרים את הידיים או הרגשתם בנוח? אני יכולה לספר על עצמי שבהתחלה היה לי מאוד קשה לעמוד כשהידיים לצידי הגוף עמדתי ואז עלתה לי תחושה לא נוחה. ואמרתי לעצמי, לא, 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 תורידי. אז רק צריך להתאמן על זה. אתם תראו שזה ייתן לכם תחושה אחרת. אגב, יש הרבה מחקרים שמצאו, שילוב ידיים גורם לנו להתכנס בתוך עצמנו. כשאני הייתי ילדה, בבית הספר הכריחו אותי לשבת יפה ולשלב ידיים. היום אנחנו יודעים שזה לא מועיל, זה גורם להתכנס ויוצר חוצץ מהעולם. ואיך אני אוכל להתרכז במה שהמורה אומרת אם אני מכונסת בתוך עצמי? אז, כשנדבר עם מישהו, אנחנו נשתדל להיות עם גוף פתוח. זה משדר ביטחון עצמי ומייצר הקשבה אמיתית. מישהו קשוב שאפשר לגשת אליו ולשוחח איתו. ואם זה לא ההרגל שלכם, תתאמנו, תתאמנו, תתאמנו. אם אנחנו רואים את האחר סגור, או עם שפת גוף סגורה, כל התנועות האלה, אנחנו נבין שעכשיו הוא מכונס בעצמו. בדרך כלל, אנחנו מכונסים בתוך עצמנו כשמשהו לא טוב קורה. תיקשו אליו. תשוחחו איתו, אפשר לשאול מה שלומך, הכל בסדר? אולי תשאלו אותו משהו על השיעור שהייתם בו? אתם תראו, הוא לאט לאט ייפתח, שפת הגוף שלו תשתנה, התחושה שלו תשתפר, ואתם? תדעו שעשיתם משהו טוב. אז תזכרו, להיות עם גוף פתוח זה משדר ביטחון, מישהו שנעים להיות איתו, ותתחילו לשים לב לאחר. מה שפת הגוף של הסובבים אתכם משדרת? אם היא משדרת סגירות, אתם יכולים לגשת ולעזור לו להיפתח. הכלל השלישי והאחרון הוא כלל החיוך. חיוך זה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו אוהבים להיות ליד אנשים שמחים, ואנחנו לא נרצה להיות ליד אנשים שכל היום מדוכאים או עצבניים. אז אם אנחנו אוהבים להיות ליד האנשים הכיפים, שכל היום עם חיוך על הפנים, למה שלא נהיה אנחנו האנשים הכיפים? פשוט נתחיל לחייך יותר. מה שכיף בחיוך זה שהוא מדבק. אתם תחייכו, הסביבה גם תחייך. לילי ברנס, שהיא מומחית בינלאומית לשפת גוף, אומרת ככה: בדרך כלל אנחנו מגיעים למקום ומחייכים בזמן אמירת השלום, נכון? אנחנו נכנסים שלום או בוקר טוב. בפעם הבאה שאתם נכנסים למקום, תסתכלו כמה שניות על האנשים שסביבכם ואז תחייכו. מה שאתם בעצם אומרים להם, ראיתי אותך, זאת הסיבה שאני מחייך. זה הטיפ הכי מדהים שקיבלתי, זה פשוט עובד. המדהים הוא שאף אחד לא יודע שאתם עושים את זה. אבל זה משפיע. תנסו את זה על כולם. אפילו על השומר בכניסה לבית הספר, לקופאית בסופר, זה פשוט עובד. בשביל להיות אנשים באמת שמחים, שבאמת כיף להיות איתם, אנחנו צריכים להיות כאלה בכל מקום. לא רק עם החברים, לא רק בבית הספר. אני מכירה הרבה תלמידים, כשהם בבית הספר, הם הכי מצחיקים, זורמים וכיפים. אבל בבית, עם המשפחה או ההורים, הם עצבניים. אנשים שבאמת שמחים, הם שמחים בכל מקום, גם בבית. לכן חשוב שתיקחו את כלל החיוך, ובכלל, את כל הכללים, ותיישמו גם בבית. אז אפשר לתרגל את זה לאט-לאט. שבוע אחד לחייך פעמיים ביום, כשאני יוצא מהבית וכשאני חוזר. וככה לאט-לאט, פשוט לחייך יותר. אתם תראו שתהפכו לאנשים שמחים יותר ואהובים יותר בכל מקום. תגרמו לסביבה שלכם לחייך, כי זה מדבק. וגם אתם תהיו באמת שמחים יותר. ואם אתם לא כאלה, אני שומעת מהרבה תלמידים, את לא מבינה, אני פשוט לא כזה. תראו, כל אחד בוחר מה הוא ומה הוא רוצה להיות. אם אני בוחרת להיות עצבנית, אני כל היום מתעצבן ואמצא מה לא טוב. אם אני אבחר לראות את הטוב ולשמוח, אני אעריך את מה שהסביבה עושה בשבילי, ואהיה בן אדם באמת שמח. בואו נתרגל את הכלל של לילי ברנס. תסתובבו לבן הזוג שלכם בשולחן, וכשאני אגיד עכשיו, תגידו לו שלום ואת השם שלו. למשל, שלום, משה. אוקיי? Okay? תסתכלו בעיניים ואז תחייכו. פשוט מאוד. מוכנים? שלוש, ארבע, עכשיו. נו, איך התחושה? אני בטוחה שמוזרה ונעימה. הנקודה האחרונה... שאני רוצה לתת לכם, סליחה, הנקודה האחרונה שאני רוצה לתת לכם, שאני באופן אישי משתמשת במלא, וזה תמיד מצליח, היא נקראת השרת משוב הפנים. נקריא את ההגדרה ואז נסביר. לפי השרת משוב הפנים, תנועות שרירי הפנים משפיעה על החוויה הרגשית. לדוגמה, אדם אשר יוכרח לחייך במהלך אירוע חברתי, יתחיל להרגיש רגשות חיוביים כלפי המאורע, ויחווה חוויה של הנאה. זאת אומרת, אם נעשה פרצוף כועס, במשך כמה שניות, נתחיל להרגיש כעס. וככה עם כל רגש. אם נעשה פרצוף שמח, נרגיש שמחה. אם נעשה פרצוף עצוב, נרגיש עצבות. ועוד. ככה שחקנים נכנסים לדמות שלהם. הם מחקים אותה, את שפת הגוף שלה, ואז נהיים באמת כאלה. בואו ננסה ביחד. עכשיו קחו עיפרון, למשל זה העיפרון, או עט. שימו בין השיניים במשך עשרים שניות. מוכנים? אני מתחילה לספור. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, חצרה, שתים עשרה, שלוש, ארבע עשרה, חמש עשרה, שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה, תשע עשרה, עשרים. עכשיו תוציאו את העיפרון. איך אתם מרגישים? אני בטוחה שהרבה יותר שמחים. אתם יודעים למה? כי ברגע שאנחנו שמים את העיפרון, מופעלים אותם שרירים שאחראים על חיוך. זה משפיע על הרגשות שלנו. אז אם אתם מרגישים עצבות, ואתם רוצים לצאת ממנה, תחייכו בכוח, או תיקחו עיפרון, וישר תראו איך מצב הרוח שלכם משתפר. נהניתי מאוד לדבר איתכם. למדנו כמה דברים. דבר ראשון, דיברנו על ילדים מקובלים. הם מחייכים יותר, מקשיבים יותר, ואומרים יותר שלום. אחר כך דיברנו על חוק המראה. מה שנשדר לאחר, זה מה שנקבל בחזרה. נשדר טוב ואכפתיות, זה מה שנקבל. וסיימנו עם שלושת הכללים. אחד, מבט בעיניים, והכוח של המבט. מכשירים סלולריים בצד. להסתכל על האחר, לדרוש שאחרים יסתכלו עלינו. להשתדל ליצור קשר עין, ואת השיחות החשובות נעשה פנים מול פנים. שתיים, שפת גוף פתוחה. נשדר פתיחות עם הגוף, החזה והבטן, בלי ידיים על הגוף. בלי, אוקיי? Okay. ונראה שאחרים פתוחים ונינוחים. אם לא, ניגש אליהם וננסה לעזור. ושלוש, חיוך. לעשות את זה יותר. להיות האנשים הכיפים בחדר. והכלל של לילי ברנס, תסתכלו בעיניים ואז תחייכו. תודה רבה על ההקשבה. אני ממש מקווה שגם אתם נהניתם ותיישמו את הכללים. עכשיו זה בידיים שלכם. להתראות.